שלום. יש אנשים שהציונות אצלם היא סיסמה, ויש כאלה שאצלם הציונות היא בדם, בנשמה, סוג של שליחות חיים. יעקב חגואל, יושב ראש ההסתדרות הציונית העולמית ומוביל רשימת הליכוד לקונגרס הציוני ה-39, איבד את גיסו, אסף, בפסטיבל הנובה ב7 לאוקטובר. כמו מאות משפחות אחרות, גם משפחתו שילמה את מחיר הקיום היהודי בארץ ישראל, מחיר הדמים. אבל במקום לשקוע בכאב, מר חגואל הפך את זה לדלק. במקום לשתוק הוא בחר להגביר את הכל. כל יהודי, ציוני, גאה, שלא מתנצל, לא מתכופף ולא מפחד לומר פעם אחר פעם, עם ישראל חי. יעקב לא רק מדבר על זהות, הוא נלחם עליה. הוא נפגש עם ראשי קהילות, נאבק באנטישמיות, הוא השומר על הקשר בין יהדות התפוצות למדינת ישראל. כדי לומר לנו, אל תעמדו בצד, אל תיתנו לפוסט ציונות לנצח. האיש שהתחיל את מסעו בעיר ערד עם חלום ציוני, הפך ליושב ראש ההסתדרות הציונית העולמית, ייצג את ישראל בתקופות של שיא ומשבר, והיום הוא מוביל את רשימת הליכוד לקונגרס הציוני ה-39. ודווקא אנחנו כאן בקנדה צריכים לשמוע אותו. כי מה שיקרה בקונגרס הזה ישפיע עלינו, על הילדים שלנו, על הקהילה שלנו ועל הזהות. אז אני רוצה לומר ברוך הבא לפרספקטיבה ושלום רב ליושב ראש ההסתדרות הציונית העולמית, מר יעקב חגואל. שלום רב. שלום וברכה מירושלים, עיר הקודש. שלום יעקב, וברשותך בוא נתחיל עם כמה שאלות קצרות לפני שנצלול לעומק. והשאלה הראשונה שהייתי רוצה לשאול אותך זה מה בעצם הרגע הכי מרגש או הכי משמעותי שהיה לך עד היום בתפקיד הציבורי? אולי הקטע הכי מרגש הוא בתחילת המלחמה באוקראינה. אני הייתי גם יושב ראש הסוכנות היהודית, החלפתי את הנשיא הרצוג שהיה היושב ראש ונבחר, ונפלה בחלקי הזכות להוביל את מבצע הצלה של יהדות אוקראינה. ואני בשבוע הראשון של המלחמה נכנס מהגבול בפולין לתוך אוקראינה, ואני רואה מאות רבות, אלפים של אנשים שעומדים בקור מקפיא, מינוס 10 מעלות צלזיוס, עם שקית ואולי עם טרולי, עומדים בתור שלא נגמר, לנסות לעבור את הגבול, והתמונה הופכת לי להיות שחור לבן. מזכירה לי את הסיפורים של סבתי עליה שלום שהייתה שורדת שואה, ואני אומר זה בידיים שלי. יש לנו מדינה, יש לנו עם, ואנחנו הולכים להציל פה יהודים, ובאמת תוך חודש העברנו 70,000 יהודים את הגבול, ו25,000 מהם אפילו הגיעו ארצה. אם זה לא מרגש, אני לא יודע מה מרגש. אין ספק. תגיד, מה הדבר שאתה לוקח איתך מהילדות בערד לעשייה שלך עד להסתדרות הציונית העולמית כיום? אם יש דבר כזה. להיות במקום הכי טוב שאתה יכול להיות למען עם ישראל. זה נשמע קלישאה, זה נשמע איזשהו, אתה יודע, משהו אמורפי, אבל כן, אני נולדתי בתל אביב, להורים שנולדו בתל אביב, והם החליטו בגיל 7, שאני הייתי בן 7, לעבור ולעשות ציונות בערד. אני גדלתי בעיר הזאת, יש לי הרבה הכרת הטוב אליה, אבל כן, במקום הרחוק הזה, סוף העולם שמאלה, לחשוב ולהגיע הכי גבוה שאתה יכול. זה כוח רצון, זה אמונה בצדקת הדרך, והנה, אני פה היום עומד בראש ההסתדרות הציונית העולמית, שזו אותה תנועה ציונית שהקים בנימין זאב הרצל בקונגרס הציוני הראשון בבאזל, אותה תנועה שהקימה את מדינת ישראל, ויש לי את הכבוד ואולי את הזכות, לא פשוט, אבל באמת להנהיג את התנועה הציונית הזאת, שזה למעשה ההנהגה של עם ישראל. אז אתה הזכרת את בנימין זאב הרצל, אני רציתי לשאול אותך, איזה דמות ציונית מההיסטוריה אתה הכי מתחבר אליה? יכול להיות שתגיד הרצל, אני לא בטוח, וגם למה? אז אני לא ארוס לך, אני מתחבר להרצל מאוד. אני מתחבר להרצל כי למדתי מהרצל, מהסיפורים על הרצל, כן? לא הייתי אז. אני רק, סליחה שאני כותב לך, אני רק אבהיר לקהל שאתה בעצם מחזיק באותו תפקיד שהוא החזיק בו. נכון, נכון, הרצל הקים את ההסתדרות הציונית העולמית והיה היושב ראש הראשון שלה, ולי יש את הזכות אחרי הרבה שנים לשבת על אותו כיסא, אומנם בלי זקן, אבל באמת עם כל
עם כל הכוחות של הארגון הזה, ואנחנו בטח נדבר עליו עוד מעט, אבל הרצל לימד את כולנו שני דברים. אחד, את הזכות לחלום, ושניים, את החובה להגשים חלומות. והסיפור הזה של הרצל, שהוא נגד רוב הסבים והסבתות של כולנו, שאמרו לו, באמא שלך הרצל, עזוב אותנו, אנחנו פה 2000 שנה בגלות, עכשיו מדינה, הסתדרנו בלי זה, נמשיך להתפלל לירושלים, אבל לא נתכוון לזה באמת, אבל הוא לקח את זה בצורה רצינית, ותוך 7 שנים, רק 7 שנים, לקח לו לייצר מהפכה, דרך אגב, אולי המהפכה הגדולה ביותר בעם ישראל, שאחרי 2000 שנות גלות, הקמנו מדינה לעצמנו. אין ספק. תגיד, אתה מסתובב הרבה בעולם, אתה מנסה לעשות את הבלתי אפשרי, לחבר חיבורים, להדליק אנשים מחדש על החזון הציוני. רציתי לשאול אותך, מה אתה אומר לעצמך, או איך אתה מטפל בעצמך, כשאתה מרגיש איזושהי שחיקה, עייפות החומר? בכל אופן, העבודה שלך היא מאוד מאוד קשה. איך אתה מטעין את עצמך כל פעם מחדש? תראה, זה קל. בסוף יש לנו עם מדהים. אני אומר את זה, כי באמת אנחנו עוברים משבר לא פשוט. המשבר מאז 7 באוקטובר פרצה מלחמה נגד כל עם ישראל. אתם מרגישים את זה גם בקנדה, ואנחנו מרגישים את זה בישראל עליכם ואתם עלינו. זו מלחמה שהחמאס יימח שמם וזכרם, פרצו על כל עם ישראל. ואנחנו מרגישים את זה בחוזקה רבה כולנו. ואני מסתכל, ואני אוהב מאוד היסטוריה, ואני מסתכל אחורה, ואני אומר, רגע, אבות אבותינו, כן, 2000 שנה, התמודדו עם אתגרים, דרך אגב, הרבה יותר גדולים. אנחנו מדברים על שואה, אנחנו מדברים על פרעות, אנחנו מדברים על דברים אדירים שדרך אגב, לא הייתה להם מדינה. אנחנו היום, יש לנו מדינה. כשאני אומר יש לנו מדינה, זה לאלה שגרים בישראל, לאלה שבעזרת השם עוד יגורו בישראל, וגם אלה שיחליטו אף פעם לא לגור בישראל, זה הבית של כולנו. למה זה דומה? זה דומה לזה שאני ואתה עזבנו את הבית של ההורים, אבל אנחנו יכולים לחזור לבית של ההורים מתי שרק אנחנו רוצים, לא צריך להתקשר, לא צריך לדפוק בדלת, זה הבית שלנו תמיד. זו מדינת ישראל, היא הבית של כל היהודים. ומה מטעין אותי? מטעין אותי, כמו שאמרתי, האחריות הזאת. יש פה שרשרת נצח של עם ישראל. ואנחנו היום, כולנו, לא רק אני כיושב ראש ההסתדרות הציונית העולמית, גם אתה רונן, גם הצופים שלנו, גם המאזינים, יש לנו אחריות להמשיך את השרשרת הזאת. החוליה הזאת עכשיו, ה-30, 40, ה-50 שנה, ה-15 שנים האלה, היא באחריות שלנו, זו המשמרת שלנו. ויש לנו אחריות כלפי האבות שלנו, אבל לא פחות חשוב, כלפי הילדים, כלפי הנכדים שלנו, בעזרת השם, כלפי הנינים שלנו, זו האחריות. עם הנצח, זה לא מובן מאליו. צריך להשקיע בזה, צריך לראות איך אנחנו מחזקים את הזהות שלנו, ואיך אנחנו מחזקים את האחדות שלנו. בלי שני הדברים האלה, לא נצליח לשרוד. אין ספק. ושאלה אחרונה לפני שנתחיל ככה לצלול יותר לעומק, ולא קשורה להסתדרות ולקונגרס, שאלה אישית. תגיד, כשאתה לא אוהב, כשאתה לא עובד, מה אתה אוהב לעשות? מה התחביבים שלך? אני אוהב מאוד לקרוא. אני אוהב מאוד לקרוא ספרות על עם ישראל, כן? ואני אוהב להיות עם הילדים שלי, ואפילו יש לי 2 נכדים, זו האהבה החשובה ביותר. אתה צעיר, אתה בן 53. וארבע, וכבר 2 נכדים, וואו. זריזים למצוות אנחנו. יפה. אוקיי, אז מיד אחרי הפתיח אנחנו נדבר באמת על ההתגברות של האנטישמיות כאן בקנדה, ויותר מזה, למה הבחירות האלה הן כל כך, לא רק חשובות, אלא אפילו קריטיות. אז צופים יקרים, שתפו את השידור, הפסקה קצרה של חסויות, פתיח, ואנחנו כאן עם יעקב חגואל במשדר מיוחד. בואו נתחיל. פרספקטיבה, משודרת בחסות ISA Custom Made Machinery, Ratatel, Communication Africa, Gold Star Appliances Repair, Ronan Abigail Hair Salon. וואו! מאמי זה סלוגן, מאמי I love Miami, אבל רק עם מישהי מאותו. אוקיי, תודה שנשארתם איתנו. אנחנו כאן בתוכנית מיוחדת עם יושב ראש ההסתדרות הציונית העולמית, מר יעקב חגואל, מביתו בירושלים. שוב ערב טוב יעקב. לפני הפתיח דיברנו קצת על מי השפיע עליך, דיברת על הרצל, דיברת על ילדות בערד. אני רוצה רגע לשאול אותך, אנחנו משדרים, כמו שאתה יודע, כאן מקנדה,
ובחודשים האחרונים אנחנו מתמודדים עם גל לא יומן של אנטישמיות, עם עלילות דם על חיילי צה"ל. אני בטוח שאתה קראת את הכותרות מהימים האחרונים. אני רוצה לשאול אותך, איפה הקונגרס הציוני העולמי, אם בכלל, יכול לעזור לנו עם הבעיה שאנחנו מתמודדים כרגע? תראה, צריך לחלק את התשובה לשניים. בראש ובראשונה, האחריות על שלומכם, כמו האחריות על כל אזרח אחר בקנדה, זו על הממשלה של קנדה. והם צריכים לדאוג לשלומכם כמו לשלום השכנים שלכם. וזה דבר שאסור לוותר עליו. צריך לדרוש אותו, צריך לתבוע אותו, דמנו לא הפקר. וזה דבר ראשון, דבר שצריך לדאוג לו. ואנחנו בהסתדרות הציונית העולמית, וגם אתם עם הקהילה היהודית, צריכים לדרוש ולדאוג שזה קורה. ודרך אגב, יש דרכים איך לעשות את זה. זה לא גזרה משמיים ונגמר הסיפור. בראש ובראשונה צריך לטפל בתוכניות החינוך, בתוכניות הלימוד. לראות שבתוכניות הלימוד בקנדה מדברים על האהבה של האחר, על זה שלא שונאים את הזר, על זה שלמשל, אתם יודעים, רוב בתי הספר בארצות הברית השכנה שלכם, לא מלמדים על שואת היהודים. נכון. כן? אלה דברים שצריך לתבוע אותם. יותר מזה, כאן בקנדה הכניסו לתוכנית הלימודים להתחיל ללמד אותם על הנכבה של הפלסטינים, על נרטיב שאנחנו בכלל לא מקבלים אותו אפילו. בדיוק, ופה צריך להבין איפה האחריות שלנו כיהודים. כן? אנחנו יכולים לבוא ולהגיד, כן, וזה נכון, האנטישמיות היא לא בעיה של היהודים, היא בעיה של העולם, והעולם צריך לפתור אותו, זו נקודה אחת, צריך לשמור עליה. אבל איפה האחריות שלנו, ואני מדבר באמת כיושב ראש ההסתדרות הציונית העולמית, כמי שמכיר וחווה את העולם היהודי יום יום שעה שעה, כי זה התפקיד שלי, אני אומר, בראש ובראשונה, אנחנו צריכים לראות איך אנחנו מחזקים את הזהות שלנו, כן? כי אני רואה קורולציה בין התגברות האנטישמיות לבין התגברות ההתבוללות. כי בסוף, מי שפוחד להיות יהודי, הילדים שלו לא יהיו יהודים. עכשיו אני אומר פה אמירה שהיא לא קלה, כן? אבל אני אומר פה אמירה כי אני חי אותה, אני חי את העולם הזה, אני התעסקתי 20 שנה במאבק באנטישמיות עד היום, ואני רוצה לומר לכם, אם אנחנו נשדר חוזקה, אם אנחנו נשדר, לא רק נשדר, נדאג לגאווה יהודית, אם אנחנו נדאג לאחדות בינינו, כן? האנטישמיות תרד. אני רוצה לספר לכם נתון, אנחנו חושבים שאנחנו נמצאים בתקופה שיש הכי הרבה אירועים אנטישמיים מאז קום המדינה. בדקתי, הייתה עוד תקופה כזאת. התקופה הזאת הייתה לאחר מלחמת יום כיפור, 1973, אירועי האנטישמיות בעולם עלו מאוד. מה דומה בין שתי התקופות האלה? תראו איזה דמיון. בשתי התקופות האלה הגיע האויב וגילה אצלנו יוערה, גילה אצלנו בישראל, כן? איך אנחנו עסוקים בלריב עם עצמנו, כן? גילה את החולשה, גילה שאין אחדות, והפתיע אותנו, גם ב-73 וגם ב-23. זה מחריד להבין שזה אפילו באותם תאריכים, זה 50 שנה בדיוק. 6 לאוקטובר ו7 לאוקטובר, נכון. זה פשוט מטורף. אבל אני רוצה לומר לכם, שבדקתי את הגרפים של האנטישמיות, אלה שני הפיקים הכי גדולים מאז קומה של מדינת ישראל. מה זה אומר? זה אומר שאם אנחנו נהיה חזקים, אם אנחנו נהיה מאוחדים, אם אנחנו נאמין, ואני לא מדבר כרגע על להיות דתי או לא להיות דתי, אני לא שם בכלל. כל אחד יחפש את הזהות שלו ויתחזק לזהות שלו, הוא מול המראה, כן? ויבוא ויגיד, אני רוצה להיות גאה בעם שלי, אני רוצה להיות גאה בכך שאני רוצה לגדל את הילדים שלי לתוך סביבה שכזאת, אני אומר לכם שזו הדרך הטובה ביותר להתמודדות עם האנטישמיות, ואני יודע, ימים לא פשוטים עוברים על עם ישראל, גם אצלכם בקנדה, כן? ימים לא פשוטים, אני חזרתי הבוקר מלונדון, אני רוצה לומר לכם, הלכתי לבית הכנסת בשבת, נחרדתי, אתם יודעים ממה נחרדתי? כולנו התרגלנו כבר. בית הכנסת בלונדון. כן. איפה, באמסטד שם, בשכונה היהודית בצפון לונדון? כן, כן, בדיוק. אתה מחפש בית כנסת בדרך כלל, איך אתה מוצא אותו? אתה רואה שומר או ניידת ממשטרה, ליד זה יש בית כנסת. כן. מה נחרדתי הפעם? שאני הולך במשך 2 קילומטר, וכל 100 מטר עומד מאבטח. אתם מבינים? מאבטחים כבר את ציר המתפללים. וואו. אנחנו לא נמצאים בלב חברון, כן? זה ציר המתפללים שאנחנו מכירים מהשירות הצבאי שלנו. אנחנו נמצאים בעולם החופשי, בעולם הנאור,
בעולם שצריך לשמור על הזכות שלנו, לעשות את המנהגים שלנו, ללכת עם כיפה אם אנחנו רוצים, ללכת עם מגן דוד אם אנחנו רוצים, לקבוע מזוזה בפתח הבית, כן, לדבר בעברית, לא להסתיר. אני אומר את זה, אין לי טענה אלינו. יש לי טענה בראש וראשונה לממשלות שצריכות לדאוג לביטחון שלנו כמו לשכנים שלנו. תגיד, אבל הציבור בחול, כמו הציבור בארץ, הישראלי, אין לו את אותו צבע פוליטי. יש אנשים מהשמאל, מהימין, מהמרכז, מהקצוות. איך הקונגרס הציוני בעצם יכול להכיל את כל הקשת הפוליטית הזאת, לא רק בארץ, אלא של היהודים אפילו בחול? תראה, הקונגרס הציוני זה למעשה הפרלמנט של העם היהודי, ממש. ואני רוצה קצת לצלול פנימה ולנסות ביחד ללמוד את הסוגיה המדהימה הזאת. למה היא מדהימה? נלך טיפה אחורה, נלך 128 שנים אחורה. אותו בנימין זאב הרצל שהזכרנו לפני כן, הוא כינס 208 יהודים בבאזל, כן? עשה פה דבר ראשון לכנס 208 אנשים שיסכימו על אותו דבר, לא פשוט, כן? עוד יהודים. והאנשים האלה הגיעו מכל העולם, אתה יודע, הגיע מישהו מארצות הברית, לקח לו 3 שבועות להגיע, לא היו מטוסים אז, כן? והגיע כדי להיות חלק מהם. לאחר שנה, הרצל דאג שבאותו קונגרס ציוני, שבקונגרסים תהיה גם הצבעה לנשים. אנחנו היום מרימים גבה, אתה אומר, מה זה הצבעה לנשים? זה טריוויאלי? לא. אתה יודע, ב-1898, שהרצל נתן הצבעה לנשים, זה היה בבאזל, באזל זה בשוויץ. אתה יודע, בשוויץ, מתי ניתנה זכות הצבעה לנשים בפרלמנט? רק ב-1971, 80 שנה לאחר מכן. תראו איזו ראייה. עכשיו, למה הוא עשה את זה? הוא עשה את זה כי הוא הבין שרק השיטה הדמוקרטית, שאתה משתף את כל העם, רק ככה נצליח להקים מדינה. אנחנו מדברים על כך שזה הפרלמנט, שיש חיבור של כל עם ישראל, שיש נציגות, שישנם בחירות בכל מדינה ומדינה. סיימנו לא מזמן בחירות בארצות הברית, שם נבחרו 152 צירים לפי עם ישראל, רפורמים, קונסרבטיביים, ליכוד, עבודה, עם ישראל, עם ישראל, אין ייצוג כזה לאף ארגון. צריך להבין, הצביעו בארצות הברית 250,000 יהודים, זו הצבעה שלא הייתה אף פעם, כן? והדבר השני, זה מחולק לפי מדינות. לכם בקנדה יש כ-21 צירים, זה אומר כיסאות בקונגרס, שנבחרים על פי רשימות, כן? ישנם מספר רשימות, כל יהודי יכול להצביע, כל יהודי יכול להיכנס לאתר אינטרנט, למלא את הפרטים שלו ולהירשם ולהצביע, ואני קורא לכם, לא משנה מה אתם חושבים, תהיו חלק, אתם הקהילה הישראלית, אתם הקהילה הישראלית, ואני מכיר אתכם היטב, אני לפני 15 שנים הובלתי בכנסת ובממשלה את השינוי, כן, שלא לקרוא לכם יותר יורדים או נפולת של נמושות, אלא אתם חלק מעם ישראל, אתם עוד קהילה בעם ישראל, אנחנו נשמח שתחזרו הביתה לישראל, אבל אנחנו מכבדים את הבחירה שלכם. זה גם לא אותם אנשים, אגב, שירדו כשאמרו את המשפט הזה. מדובר על אנשים שמגיעים ממקומות אחרים לגמרי. ברור, אבל אני אומר, אני מכבד כל אחד את הבחירה שלו. אני אעשה ככל שביכולתי שתבואו הביתה, אבל אתם תבחרו אם ומה ומתי ואיך, כן? אבל אני אומר, בסוף יש פה באמת אפשרות להשפיע. מי שגר מחוץ לישראל בדרך כלל אין לו זכות בחירה על הכנסת, כן, אני מדבר גם על הישראלים וגם... אתה חושב אגב שצריך לשנות את זה? כן, אני חושב שצריך לתת זמן, לא כל מי שלא גר כאן, אבל כל מי שלא גר כאן נגיד 10 שנים, כן, להתחיל באיזשהו משהו שכזה, בהחלט כן, אני חושב שמדינת ישראל היא המדינה של כל העם היהודי, וכן צריכה להיות השפעה בכל הראייה הזאת, ואני בהחלט חושב שעצם ההשפעה, עצם ההרשמה, עצם הזה להיות חלק הוא חשוב מאוד. דרך אגב, גם בארצות הברית יש לא מעט של ישראלים שהצביעו בבחירות האחרונות, עד לפני כמה שנים היו מצביעים רק מהקהילות היהודיות, וברוך השם אני שמח שגם הישראלים הבינו את החשיבות של להשפיע על האג'נדה של העם היהודי, להשפיע על כך שיבחרו אנשים שמבינים אותם, שמכירים אותם, ואני בהחלט קורא לכם להיכנס, להירשם ולהצביע. אני קורא לכם להיכנס ולהירשם להצביע קודם כל, כמובן אשמח
שאם אתם קרובים לאידיאולוגיה שאני מוביל, אני היום היושב ראש של ההסתדרות הציונית העולמית, מטעם הליכוד העולמי, כן? אותה מפלגה. אז זהו, אתה כבר מקדים, שנייה, אתה כבר מקדים את השאלה הבאה שלי, זהו. רציתי לשאול, האם האג'נדה של הליכוד בכנסת ישראל, היא אותה אג'נדה של הליכוד העולמי לקונגרס הציוני? תראה, זה לא אחד לאחד, אבל כמובן ישנה השפעה. הליכוד היא מפלגת שלטון הרבה מאוד שנים. הליכוד היא מפלגת ימין, אבל היא מפלגת מרכז, כן? בליכוד יש גם דתיים וגם חילונים. בליכוד יש מגוון רחב מאוד של עם ישראל, וגם בליכוד העולמי אנחנו דוגלים בראייה הזאת, כמובן עם דגש על התבלינים הימניים יותר. אנחנו כולנו רואים בז'בוטינסקי, בבגין, בשמיר, כמנהיגים גדולים, גם בבנימין נתניהו, ראש הממשלה שלנו היום, ואני אומר, אני בהחלט חושב שזה חובה להצביע, זו לא זכות, זו חובה. אם אנחנו רוצים להשפיע על המהלך של העם היהודי, אנחנו צריכים להיות חלק מהם. בהחלט. יעקב, רציתי לשאול אותך, האם לדעתך יש לישראל, לישראלים בישראל ולישראלים בתפוצות אותו אינטרס? האם יש לנו את אותו אינטרס או שיש פה בעצם שני עולמות נפרדים? יש לנו בדיוק אותו אינטרס. אני אמרתי את זה גם בתחילת דבריי. מדינת ישראל היא הבית של כל היהודים, לא רק של הישראלים, ולא רק של הישראלים שהיו גרים בישראל והיום לא גרים בישראל. בדיוק. זה הבית של כולנו. דרך אגב, לי שנולדתי כאן, להורים שנולדו כאן, שאני משלם פה הרבה מיסים, כן? ואני עושה צבא והילדים שלי עכשיו נמצאים במילואים, כן? בעזה, אין לי זכות יתר על אף יהודי אחר. גם ילדים שלנו נמצאים כרגע בעזה. הרבה מהילדים שלנו הם חיילים בודדים ושירתו ב7 לאוקטובר אפילו, הרבה מאוד. אני מכיר את זה, אני רוצה גם לומר, אני לא רק מכיר את זה, אני גם מוקיר את זה, כן? אני מספר... לא צריך תודה מיוחדת, זה כמו שאתה אומר, זה התפקיד שלך ושלנו כישראלים, פה אני מסכים איתך ב1000%. נכון, נכון, בדיוק. ואני אוהב לספר שפעם דיברתי עם איזה גוי, הוא אמר לי, בוא'נה, אתם עם מטורף. אמרתי לו, למה? הוא אמר לי, תשמע, שיש מלחמה באיזה מקום, כולם בורחים משם. אצלכם זה הפוך. התחילה מלחמה, כל הטיסות היו מלאות, אנשים שלנו, כן, עלו, נכנסו למטוסים, ישבו בתאי השירותים וטסו לישראל כדי להיות חלק מהם. אין עם מדהים מזה. אז בדיוק בהמשך לשאלה הזאת, תגיד, מה יותר חשוב לישראל? שהיהודים מהתפוצות יעלו ארצה, או שהם יהיו חזקים בגולה ובעצם יחזקו מבחוץ את מדינת ישראל? מה יותר חשוב? חד משמעית, לעלות לישראל, להיות חלק מהמדינה הזאת. אנחנו צריכים פה יותר יהודים, אנחנו צריכים פה, תראה, אני הייתי אתמול, כמו שאמרתי, באנגליה, הייתי בכנס עידוד עלייה, הגיעו 1,000 משפחות שמתעניינות לעלות לישראל. אני רוצה לומר לכם שדווקא בעת הזאת, כן, שאנחנו נמצאים פה במאבק לא פשוט על הארץ הזאת, הרוח הגבית הזאת, שאנשים מגיעים לכאן ועולים לכאן מצד אחד, מצד שני, העלייה זה מנוע צמיחה, גם כלכלית, כן? אני לא מאלה שאומרים, תישארו שם, תשמרו עלינו שם, בואו, אני אוהב לשים את הדברים על השולחן. אם יש צורך שיהיו שם עוד אנשים, נגדיל את שירות החוץ, שיהיה לנו עוד שגרירים ועוד עניינים, אנחנו צריכים אתכם פה בבית, אבל אנחנו מכבדים את הבחירה שלכם, וזכותכם לבחור איך שאתם רוצים, מתי שאתם רוצים, ואם בכלל. כן. תגיד, בתור מי שממלא את מקומו, מה שנקרא, או החליף אותו, את חוזה המדינה, יושב ראש הקונגרס הציוני הראשון, בנימין זאב הרצל, מה לדעתך הוא היה אומר היום? ככה, כשהוא רואה גם את הפילוג בארץ, גם את המלחמה שלו נגמרת, גם את הקושי שלנו כישראלים ויהודים להתמודד בשנת ה-77 למדינה, מה לדעתך הוא היה אומר? תראה, הוא דבר ראשון היה מתמוגג מנחת על ה-80% כוס המלאה. בסוף יש פה מדינה. בסוף הריכוז הגדול ביותר של היהודים בעולם נמצא כאן בישראל. אנחנו דרך אגב להערכתי תוך 5 שנים נהיה רוב היהודים יגורו בישראל, כן?
זו התמוגגות אדירה, זה הגשמה של חלום שהוא חלם אותו, ודרך אגב, הוא לא זכה להגשים אותו, אנחנו מגשימים אותו יום יום שעה שעה. כן. ואין לי ספק שה-80% קוסט באמת היא מלאה. יש פה 20% קוסט שצריך לעבוד עליה. דרך אגב, הוא דיבר לא רק על הקמת מדינה יהודית בארץ ישראל, הוא דיבר על הקמת חברת מופת בארץ ישראל. בינינו, אנחנו עוד לא שם. יש לנו עוד הרבה מה לעשות. אני לא מאלה שרואים הכל ורוד, אבל אני מאלה שמייחלים לוורוד, ועושה ככל שביכולתי לייצר כמה שיותר ורוד. אמן. אז נסיים בזה שבאמת נראה את הרשימה שלכם. מי שרוצה להצביע צריך להצביע לסלייט מספר 8, ליכוד קנדה. את הלינק אנחנו ניתן בכל הפוסטים ברשתות החברתיות גם. ויעקב, אני קודם כל שמחתי מאוד להכיר אותך. אתה תמיד מוזמן אלינו לערוץ הישראלי כאן בקנדה, ואני מקווה שפעם הבאה גם פיזית ולא וירטואלית. ותודה רבה לך על כל השליחות שלך. אתה עובד קשה מאוד, אתה כל הזמן, אני עוקב אחריך בשבועות האחרונים, אתה כל יום במקום אחר, תמיד מדבר בשבחה של מדינת ישראל, ובאמת תודה רבה על זה, בלי קשר לבחירות, על התפקיד שלך, באמת תודה רבה בשם הישראלים כאן בקנדה. תודה רבה לך, תודה רבה לצופים. אני רוצה לומר, תשפיעו, תהיו חלק אנחנו נשמח שתירשמו ותשפיעו, והכי חשוב, אם אתם יכולים, תצביעו לרשימה מספר 8, ליכוד קנדה. אנחנו כאן רוצים להמשיך לעשות טוב למען עם ישראל ולמען מדינת ישראל. בהחלט. יעקב חגואל, תודה רבה וערב מצוין. להתראות. בשורות טובות.